chill is aquí, está tranquilo.
עוד דופק. Thank you.
Like home, ממש בקצה של בן יהודה. אתה יודע שאתה בא לעסוק, הרי זה כמו שאתה חכה, אתה יודע, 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 אתה
Saudia. USA. Thank you.
I
אמור פה, אבל נסוג אחורה, ועליו, ובגלל התחיל, זה הדבר הנכון להתחיל לעשות. זה חלק מהנכון. Thank you.
כן, אבל אחי, פה לוקחים 50 שקל. Thank you.
Thank you.
של...
אחד אתה יודע את זה. לפניך.
באמת אתה מוכרד איזו, אתה מכיבות על
עכשיו אותנו, צלם.